Bună ziua! Luava זה לא היה זה, זה היה... איש תם. זה כולם כתוב, אבל זה לא אומר. יצחק, אייזיק. בן יעקב, כתוב יעקב. איפה יעקב? זה אייזיק. יצחק, אייזיק. איפה בן? לא כתוב. הנה יעקב, אולי יעקב, כן. יכול להיות. יצחק, אייזיק, בן יעקב. הנה, זה זה. סבירות. נכון? איפה הרישום? פה. זה אני וחנית גילינו. רגע, רגע, וכתוב צדקה וחסד, זה זה, זה זה. הנה, הנה, הנה. מצאנו, מצאנו, צדקה וחסד. זה לא בי המפה, לא. הנה הדף. הנה, תסתכל, זה פה, זה זה. קרדיט, חנית ואריאל. חנית, עיניים טובות. יופי, כל הכבוד. צדקה וחסד. נכון, יצחק, אייזיק. כן, כן, יצחק, אייזיק, בן יעקב. הנה הקוף של היעקב. כן, זה יעקב, מפה רואים, רואים יעקב, חטא, כסלב, מה השנה? לא כתוב תקרא מההתחלה. איש תם ו... תקרא מההתחלה וישר דרך. איש תם וישר דרך. צדקה וחסד. צדקה וחסד, מתפרנס. מגיע כפיו. מגיע כפיו. מה יש הלאה? נמם, אי אפשר לקרוא, אבל מה אתה אומר? מם וו. אי אפשר היה לקרוא אצלי רשום. מוח, מם וו. יצחק בוודאי, אייזיק בוודאי, בן יעקב, בן רבי יעקב, בן רבי יעקב, ביתר נפטר, נפטר, כ"ח, כסלו, כן, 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 כסלו, שנת, משהו נמחק, רגע, כסלו הוא פה או למטה? למטה, למטה, בדיוק. עם יוד, הכסלו כתוב עם יוד. תף רש צדיק בית. תף רואים ואת הרש צדיק בית לא רואים. זהו, זה מה שיש לי. זה, 100%. ופה אבל... יש כאן צדיק דרך אגב, אבל זה כאילו, כנראה עשו, הנה, תף רש צדיק בית? לא, זה התנצבה. לא, לא, תן. אז לא יודע, תף רש צדיק בית. עמוד פה עכשיו. חלק א', חלק ב' וב'. כן, וואי. הנה, אנחנו פה עכשיו, בוא נעשה תמונה. רגע, זהו, עדינה, עדינה, אני שמה אותך. סליחה שאני נכנסת כל רגע בין... הנה, עדינה, תסביר לנו. מייקי, אתה גם יכול לבוא. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, אמצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה. במעלות קדושים וטהורים, כזוהר הרקיע מזהירים את נשמת יצחק אייזיק בן יעקב שהלך לעולמו. בעבור שצאצאיו, ילדיו, יוצא חלציו, ילדיו, נכדיו, בניניו, ייתנו צדקה בלי נדר, בת הזכרת ושפתו בגן עדן, תהיה מנוחתו. לכן בעלי רחמים יסתירהו בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור הרחמים את נשמתו, אדוני הוא נחלתו, וינוח בשלום ישכבו. עושה עוד אחד, לאשתו, פייגל, תעשה עוד פה. זה לאישה, זה לאישה פה. לא, הזמנתי. גם לבן? אל מלא רחמים שוכן במרומים, אמצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וזוהרים כזוהר הרקיע מזהירים, תשמת פייגה, בת רבי יצחק אייזיק, ויוצאי חלציה, רבקה בת יצחק אייזיק, ולאה בת... בת יצחק אייזיק. בת ולאה בת יצחק אייזיק. שנרצחו וצאצאיהם, ויוצא חלציהם, שנרצחו ונטבחו ונהרגו על קידוש השם במחנות הריכוז, וניתן צדקה בלי נדר בעבוד, השכלת נשמתם בגן עדן, תהיה מנוחתם, לכן ברחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את משמתם, אדוני הוא נחלתם, ותנוחו בשלום על משכבם. וינוחו בשלום על משכבם, ונאמר אמן. אי אפשר להגיד קדיש, אפילו שם. לא, אין מניין. אצל איזה קרוב משפחה, עם כל הבעיות. איפה הגפור? והם הגיעו כשכבר יצאו מהלוויה. וישבו אבל שבעה. בוא רגע. מה שאני עוד רוצה להגיד, שאנחנו... מקיימים משימה מאוד חשובה ובאים להציב מצבה באנו עם טרחה לא קטנה עם משקל כבד עם בן שנשאר לצערנו
את הנכד. נכד, נין. נכד אחד, ונין ושיל. מה נין? אנחנו חמישה נינים. חמישה נינים הגיעו. וברוך השם, כולם ממשיכים את... את דרך ה... את הדרך שלהם. זה, אני מרגיש קיום חובה גדולה. ולבוא עד לפה ולהיפרד ממנו. ובאותה הזדמנות גם מצאצאיו שלא זכו. לא זכו לבוא לקבר ישראל. מעניין שכתוב איש תם וישר, על הקבר של ההורים שלי גם כן כתוב איש ישר, בלי שידענו, בלי אז לא היינו פה, וגם אצלנו זה... זה המוטו המשפחתי, מוטו המשפחתי, זה המשפחה. אינסטינקטיבית זה איכשהו מסמל שממשיכים. ונזכה לראות דורות, את הדורות הבאים. אמן. אין ספק